השני, בפרספקטיבה נוספת. אני חי 70 שנה, 80 שנה, וסיימנו. אבל במהות הפנימית ביותר, אני חי לנצח. נכון? כאילו, בגוף הזה אני 70. מצד אחד אפשר להגיד שכל רגע זה גוף אחר. מצד שני אפשר להגיד שהגוף הזה הוא 70 שנה. מצד, אבל בפרספקטיבה הפנימית יותר, אני חי לנצח. התודעה עצמה חי לנצח. עכשיו. ומצד הזה הפנימי אתה לא קיים בכלל. עכשיו. יש נגיד עכשיו, סירנה, מה זה אומר? סירנה. סירנה. כן, מישהו סובל, כי מלחיצים לך, זוז, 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 שלא, כאילו, עכשיו נהיה עוד יותר פחד, רק שלא יסבול. אז אתה עכשיו נכנס לך, עכשיו אתה נכנס עוד יותר לחצים. זה עוד אחד סובל. כן. עכשיו תסתכלו. התודעה קיימת אין סוף זמן, ויש אין סוף אופציות מה את יכולה להרגיש. כמה אופציות יש מה אני יכולה להרגיש? אין סוף. מה זה בעצם אומר? שלאורך אין סוף זמן, את בכל מקרה חובה את הכל. זאת אומרת, זה לא שאת מתנדלת. זאת אומרת, למה שאני אתנדל לכבוד שיחד? שהוא יתנדל. אבל זה לא משנה. כי עכשיו את כואב לך והיא לא. ובעוד מיליון, 100 מיליון, 100 טריליון, ותצפי, יהיה הפוך. כאילו, התודעה בכל מקרה חובה את כל האופציות. כמה אין סוף זמן, בכל מקרה את חובת הכל. עכשיו, מהצד שאתה יודע שאתה חובת הכל, מהצד הזה, אז בכל מקרה זה כבר לא משנה אחרי שום דבר כתוב, מה זה משנה? בכל מקרה אני צריך לעבור את הרצף שלי, בכל מקרה אני צריך את כל האופציות לאיזה. עכשיו, נגיד שכואב לך, אתה אומר איזה טוב, התפטרתי מכי אין לך. אני אומר, אין לי כאב לך, אוקיי, זה סימן איזה. אוקיי, עברתי לבא אחריו. אבל הכאב יכול לעזור בצורה אחרת, כי אותו כאב יש לו אין סוף צורות. עכשיו, מה אני מנסה לומר? אל תספור לנסות. אין, זה הרבה יותר מזה. מה שעכשיו, בואו נעזור פעם השאלה הבסיסית. איך אפשר להתייחס לחיים כמשחק? עכשיו, הרעיון הוא, בואו ננסה להבין מה זה משחק. מה המהות של משחק? מה גורם לבן אדם להתייחס לדבר כמשחק? מה גורם בענה במשחק? לא, בואו נניח שמשחק עושה הנאה. טוב, מה גורם? לא, אוקיי, נניח שמשחק עושה הנאה. עכשיו, השאלה היא איך אני יכול ליהנות מהחיים, תתייחס אליהם כמשחק. איך אני יכול להתייחס לזה כמשחק? בוא נבין מה זה משחק. מה הופך דבר ממשחק ומה... זה מה שאמרתי, מה גורם שענה במשחק? לא, לא מה גורם לך ליהנות במשחק. מה גורם לדבר להראות בעיניך כמשחק? מה גורם לי ליהנות במשחק? לא יודע, אני נהנה במשחק. למה? לא יודע. אבל למה אני חושב שדבר כלשהו זה משחק? עכשיו, אז מה ההבדל במשחק? מה ההיפוך של משחק? יש לו שני היפוכים, יש לו שני היפוכים. מה שני ההפכים של משחק? אחד, זה רציני, שתיים, זה בכלל לא רציני. נכון? יש לי משחק שני הפכים. אחד, זה לא משחק, זה רציני. שתיים, זה לא משחק, זה סתם, זה לא משנה. כאילו זה בכלל חסר משמעות, זה הרבה משמעות. זאת אומרת שמה גורם לבן אדם לא לחוות את החיים כמשחק? שני דברים, שתי נקודות מבט. אחד שהוא מתייחס לחיים יותר מדי ברצינות, שתיים שהוא מתייחס לחיים פחות מדי ברצינות. או שהוא אומר, זה לא מעניין אותי בכלל, לא מצליח להתעניין פה בשום דבר, או שהוא אומר, תקשיב, אני לחוץ, שלא יקרה גם בדרך, לא מצליח ליהנות. זאת אומרת, התנודה היא זאת שיגור אותך בעצם, התנודה עצמה, כאילו, השינויים. עובדתית, בן אדם משחק נהנה. למה? ככה, יכול להיות שבסוף עם האסלאם. עובדתית שהוא משחק הוא נהנה. עכשיו, מה שני ההיפוכים של חוויית המשחק? ההיפך של המשחק זה נגיד שיעמום, בסדר? נגיד עכשיו. ומה שתי נקודות, מה שתי הפרספקטיבות שמוציאות אותך מחוויה של משחק? פרספקטיבה אחת אומרת, הכל זה רציני, זה לא משחק, אוי ואבוי אם תמות, אוי ואבוי אם תהיה חולה, אוי זה לא משחק, חס וחלילה, זה אוי ואבוי איך אני יכול ליהנות מהחיים, זה אוי ואבוי. מה ההיפוך שלו אומר? אז זה כבר לא משחק, כאילו לך. זה לא משחק, נכון? אל תיגע באש, זה לא משחק. אוקיי, זה לא משחק, זה לא. מצד שני, אבל יכולים להגיד לך, תקשיב, גם זה שאמרת לך שלא משחק, זה עצמו משחק. אבל מכניסים לך לראש שזה לא משחק, אתה כבר מפחד, אתה כבר בפחד מוות, כי מגיל קטן אמרו לך, תקשיב, זה לא משחק, שלא תמות. אז אתה לחוץ, שלא ימות, שלא ימות, ואתה יודע שאתה הולך למות, אז ברור שזה מלחיץ. עכשיו, מה ההיפוך שלו? יש אנשים שהם לא נהנים מהחיים, לא בגלל שהם לוקחים את החיים יותר מדי ברצינות, בגלל שהם לוקחים את החיים פחות מדי ברצינות. שזה, מה זה משנה, מה זה משנה, מה זה משנה, מה זה משנה, כן, הם אין למות, הם אין למות, בכל מקרה למות, זה, מה זה משנה, מה זה נותן, מה זה זה, מה זה זה, מה זה זה.
אז זה כבר לא מעניין, אז החיים לא מעניינים. כי מה זה נותן, מה זה משנה, מה זה זה, מה זה, זה לא נותן. זה כאילו שני קצוות, שניהם מוציאים אותך מחוות המשכר. זאת אומרת, זאת אומרת שברגע שבן אדם מזדהה עם מחשבה שאומרת לו שדבר מסוים הוא יותר מדי, יותר מדי משמעותי, אז הוא כבר לא יכול ליהנות מהמשחק. אם לדוגמה נגיד בן אדם, יש משחק, שתי קבוצות כדורסל, ואתה חושב, ומכוונים לך אקדח לראש, אומרים לך תקשיב, אם אלה מנצחים יורים בך. אם הקבוצה הזאת מפסידה יורים בך, אתה נהנה מהמשחק? והיא יורים לך, אתה לא יכול למשחק, כי יותר מדי משמעותי עבורך. הוא כל כך משמעותי עבורך, שאתה כבר לא יכול ליהנות ממנו. שימו לב אבל שהעוגן זה החיים, כי אם היית מתייחס לחיים כמשחק, עכשיו אולי אתה נהנה עוד יותר במשחק. וואלה, עכשיו אני נהנית עם המשחק כדורסל הזה כמו שמעולם לא נהניתי, כי עכשיו זה על החיים שלי. כי החיים שלך הם משחק. לא, החיים זה לא משחק. אוקיי, אז עכשיו כל מה שמשפיע על החיים שלך, אתה כבר לא יכול ליהנות ממנו. כי אם אתה אומר, חיים זה לא משחק, אז כל מה שמשפיע, שמה ההיפוך? נגיד שבאותו משחק היו אומרים לבן אדם, לא משנה מי מנצח, בכל מקרה הורגים אותך. אז גם כן זה לא היה מעניין אותו יותר. כי מה הוא אומר, מה אכפת לי מי נצח? בכל מקרה אני מת, אוקיי? מתי זה מעניין אותו? כשהוא גם רוצה, וגם, כשזה גם משמעותי, וגם לא הכי הרבה משמעותי. זה מתערבב, זה נהיה כזה... אמרתי את המשמעות. עכשיו, השאלה נשאלת היא, איך מתמרנים עם המשמעויות? תסתכלו עוד פעם, אם אין לזה משמעות בכלל, זה לא מעניין. זה כמו שמכריחים אותך לספור ג'וד, לספור נמלים. אבל לא רוצה לספור נמלים, זה לא מעניין אותי. כאילו, מי שחושב שלדברים מסוימים אין משמעות, אז הוא עוד סובל מהחיים, כי הוא מוכרח לחיות את החיים. הוא מוכרח לחיות את קיוחה אותם. אתה כל בוקר קם לעבוד ואתה חושב שאין לזה משמעות, אז אתה אומלל. אבל אלה אימוציות תובדניות, מחסים את עצמם. כאילו אומלל. לא, אני קודם כל דיברתי על תובדניות. אמרתי, בן אדם שלא נהנה מהחיים, ועדיין חי אותם. בסוף אתה מגיע לקצה, נכון? נכון, נכון? כי הוא חושב... אבל בן אדם שמתאבד, זה כי הוא חושב שלחיים יש משמעות. כי אם אין שום משמעות, מה אכפת לך? אז תמות בעוד 10 שנים, מה אתה לחוץ? מה הלחץ? מה אתה אומר למות היום? אז לא תמות עוד 10 שנים. לא, אני לא רוצה לסבול. אז אתה חושב שיש פה משמעות, נכון? מי שחושב שאין משמעות, לא משנה. אתה חי, אתה חי. זהו, למה אתה להתאמץ? למה אתה צריך... למה אתה כאילו... אני מסביר עוד פעם. בעולם שמתאבד, למה מתאבד? כי הוא חושב שהחיים הוא דבר משמעותי. הוא חושב שלהצליח זה משמעותי, וכשהוא מצליח להצליח, אז הוא מתאבד. אבל אם הוא אומר, מה זה משנה אם אני מצליח או לא מצליח? אז זה כבר לא רע לו, שהוא גם לא צריך להתאבד, הוא פשוט חי, הקיר לא זז, נכון? פה שם הקיר, הוא לא אכפת לי, פה שם, נשאר במקום. בן אדם שמתאבד... למה לא להתאבד? תתאבלי. אני מנסה את זה. יש יקום, יש יקום, שבו כולם מתאבלים, עושים סבנה איך להתאבד. האנשים מתנסים ולא מצליחים. אבל אני אלמד אותך. נגיד שתתאבדי. מה זאת אומרת? באופן מוחלט אין תשובה לשאלה למה לא להתאבד. אין תשובה. אם אני, תקשיבי, אם אני אגיד לך תשובה מוחלטת למה לא להתאבד, זאת אומרת שבאופן מוחלט למות זה רע. ובאופן מוחלט למות זה רע. בסוף את מתה בכל... מה זה להתאבד? זה בעצם למות קודם. אנחנו מראש יודעים שאתה מותי, למה שלא למות קודם? זה לא, מצאנו בכלל, אין לזה תשובה מוחלטת, אין תשובה מוחלטת לשאלה הזאת. אין לשאלה הזאת תשובה מוחלטת. עכשיו, אלא מה? זה עובד ככה. אלא מה? זה עובד אחרת. זה עובד אחרת. קודם כל, דרך אגב, כל בן אדם ובן אדם עושה דברים שהם סוג של התאבדות ביום יום. נגיד שאת עושה ספורט מעבר למה שאת צריכה, זה סוג של התאבדות, כי כל פעולה שבן אדם עושה שפוגעת בבריאות הגופנית שלו זה סוג של התאבדות, תכלס. מה זה התאבדות? למות? זאת אומרת שכל פעולה שאתה עושה שמקצרת את החיים שלך זה בעצם סוג של התאבדות. אם לא היית מוכן להתאבד בשום פנים ואופן, אז לא היית עושה שום פעולה שפוגעת בבריאות הגופנית שלך. לדוגמה? לדוגמה, לאשר. לאשר, זה התאבדות.
אולי מי הצביע עלייך? הצבעתי על הקיר בכלל. תצביע עליה, לא עלייך. לא, אבל זה שאנחנו חושבים, אז התאים שלנו מתים. קודם כל, איזה סוג של התאבדות. זה שאת עובדת קשה מעבר למה שאת צריכה זה התאבדות. זה שאת אוכלת לא בריא זה התאבדות. כל אקציה, כל דבר זה פעולה של התאבדות. כל הפעולות שאת עושה רק הישרדותיות, לא. אבל אני אומר עוד פעם, הרעיון הוא שאפשר להתייחס אפשר, אפשר גם לא. עכשיו, הרעיון הוא... יש לך לא עורי קודם את זה, אבל אתה יודע, הלכת על הרעיון. אני לא יודע. שאיר את האסטרטגיה. יש לי הרבה אנשים שרוצים להתאבד. יש לי אחד שכל היום מכנה בעד התעלמות. שהלך לשוויץ, עשה עמדת חיסה. אז למה הוא לא הולך? למה הוא לא עושה את זה? כי אני מוכנה מלא הולך. אני רוצה, מתחילים לא להצליר. מה? מה זה שטויות? מה שטויות? לוקח כאלה, זה תותח. זה לא פשוט. זה לא מתחילים שהוא ניסה להתאבד ונפצע. זה, יש אנשים, תבין כמה הלאה. כל כך לוזר, שאפילו למות הוא לא רוצה. אתה אומר, הוא מתאמץ לחיות. הוא אפילו למות. תגיד לו, אתה רוצה להתאבד? שב בחדר, בלי אוכל, זרוק את המפתח החוצה. סופר. אז אל תגיד לו. לא, אבל אם הוא היה רוצה להתאבד, אני רוצה להתאבד. היה עושה את זה. אבל זה לא משנה. כי הוא לא באמת רוצה, מה זה רוצה להתאבד? זה כשזה משובר להתאבד? אתה יכול, אם אתה תרצה להתאבד, אתה תשווה את זה. בסדר, לא מסביר לך. אני מסביר לך. אם רוצים, עושים. עכשיו, לא משנה. אנשים שהיה אש, במגדלת תולים היה אש, הם קפצו מהחלון. למה אמרו? לא אכפת לו, קפץ מצא את הדרך חוצה מהחלון. חשבו שזה עדיף מזה. אמרו, אני לראות עד כאן. איך שאמר, ראה את האש, התאבד. זהו, מה חשב? חשב שלמטה יחלקו לו? קפץ, התאבד. עכשיו, אני אבל מנסה להסביר משהו אחר. אני אומר שאפשר לכל החיים האלה להתייחס מכיוון אחר. אפשר להתייחס מכיוון אחר. מה זאת אומרת מכיוון אחר? לא בצורה מחייבת. רגע, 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 אני רוצה להגיד משהו לגבי זה. הנה דוגמה, זה יפה, כי כשאני רואה, אני שם לב לזה. אתה דוגמה מדבר על מוות כמשחק. לא רק כמשחק. לא רק, לא רק. לא רק. כשאני רואה את זה, ככה אני מרגיש, אולי אני טועה, לא יודע, אבל כשהם מתעשו את זה, מה, זה רציני, זה, כאילו, איך אתה אומר דבר כאלה? ואתה לא מסתכל. אבל היא נהנית מהחיים יותר ממני. יכול להיות. אתן לך דוגמה. מה אני? נכון. למה? לדוגמה. נגיד שעכשיו תהיה חולה ולהתרפא, ואני חולה ולהתרפא מאותו מחלה, תהיה לי יותר ממני. נכון. אבל אני גם אסגול יותר ממך שאני חולה. נכון. יפה, יפה, הנה, מצא. אני מאוד אכפת לי, זה עוזר. אכפת לי מאוד, לא רוצה למות. אני הלוואי שאני אשאר חיים לנצח. מה זה עוזר? מצד אחד, מה זה גם נקרא למות? מה זה למות? שהגוף הזה לא... תקשיבי, אם אחרי שאני מת, זה נגמר, אז מה זה משנה מתי אני מת? זה משנה מתי אני מת? זה לא משנה. ואם זה ממשיך, אז גם מה זה משנה מתי אני מת? בכל מקרה אני חוזר לעוד סיבוב, נכון? כשאנחנו נולדים, אנחנו נולדים בחרדת מלמות. באמת? איך שנולדת, פחדת מלמות? לא פחדת מלמות, אמרו לך, זה עריף שלא תמות, יאה, יש אדם. נכון או לא נכון? אני לא יודעת מה דעת קודם, המצא התרנגולת... שום מצא ושום תרנגולת, אני מסביר לך שנולדת, מבחינתך ראית את הגג ורצית לקפוץ. אמרת, אני סופרמן, אני רוצה לקפוץ. אתה את למות לא אביב, אומרים לך, ואם תמותי, אכפת לך? אני אמות, אני אבא באביב, אני נפנף, אני אמות למטה, מה אכפת לך? ילד קטן לא מפחד למות, מה אכפת לו? פחד למות הגיע מההורים, לא? מה אכפת לילד קטן למות? תבין, ילד קטן, הדבר הכי שאכפת לו, זה מה עכשיו. אני עכשיו רוצה לגעת באש, אני נוגע, לא אכפת לי, זה כואב. נגיד שילד קטן, יגידו לו, תקשיב, אתה מקבל חוויה שאתה סופרמן, ובסוף אתה מת, יגיד, תן לי. מה אכפת לו שהוא מת? מה יש לו, מה הוא, אין לו קשר רגשי, אין שום... הוא כרגע רוצה משהו, הוא עושה. מה אכפת לו מה יהיה אחר כך? מה זה לא בכלל? גם ההבנה שלו קטנה. אלא מה, כשהוא מתחיל להתאהב בחוויות, אז הוא אומר, לא, אני לא רוצה למות. למה אתה לא רוצה למות? כי אתה רוצה עוד חוויות. אז הוא אומר, לא, אבל יש לי חוויה כזאת וחוויה כזאת, אבל בהתחלה, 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 אתה רוצה משהו, אתה עושה אותו. זה הכי אינסטינקטיבי. כאילו, אלוהים החליט, אני רוצה לברוא, ברע, זהו, לא אכפת לו מה יהיה אחר כך. אחר כך, אחר כך שיהיה מה שיהיה. לא רוצה, עושה, זהו.
בוא נחזור עוד פעם. זה עוד פעם, כזה דבר. להתייחס למשהו כמשחק, זה אומר לא להתייחס אליו יותר מדי ברצינות, ולא להתייחס אליו פחות ברצינות. עכשיו, השאלה היא זה איך, השאלה ששאלנו זה איך, מה יוצר את המשמעות. עכשיו אמרנו כזה, יש בעיקרון את הטווח של כל הדברים, יש את כל הטווח. על כל דבר בעולם אפשר למצוא למה זה משנה, ולמה זה לא משנה, ולמה זה גם משנה, ולמה זה גם לא, יש את כל האופציות. עכשיו, הרעיון הוא שכשבן אדם יש לו חשיבה מקובעת, אז הוא ננעל על משהו, ואז הוא לא מצליח לצאת ממנו, ואז הוא לא מצליח לראות את ההיפוך שלו, אז הוא כבר לא מצליח לשחק. נגיד שאתה רואה את המטבע שלו, המטבע שלו שני צדדים, שחור ולבן. ואם אתה רואה רק את השחור אתה סובל, ואם אתה רואה רק את הלבן אתה סובל. מתי אתה מצליח ליהנות, שזה נקרא להיות דבר בהיפוכו, שיש לך, כשאתה מגדיל ראש, שאת הדברים שאתה בטוח בהם, אתה מטיל בהם ספק. אבל לא עד הסוף. אתה כאילו גם מטיל בהם ספק, ואז אתה מצליח לראות את ההיפוך, ואתה גם נאחז בהם. כאילו גם וגם, גם וגם, גם וגם, פינג פונג כזה. עכשיו, עכשיו אני רוצה לדעת לכם, זאת אומרת, ככל שיש לך בראש יותר פרספקטיבות על החיים, כך החיים הופכים להיות ביניך יותר משחק. כי אתה יכול גם לחוות את זה ככה, וגם ככה. כי אתה כבר לא לוקח את זה, אתה כבר לא נאחז, זה כבר לא רק זה. זה גם ככה וגם ככה, ויש לך את כל הטווח, את כל הזה. עכשיו, הבעיה הכי קשה ליהנות בחיים, זה הפחד. בן אדם לא יכול להתייחס כמשחק לדבר שמפחיד אותו. אוקיי? נגיד, אומרים לך, תפרק פצצה, אתה לא יכול להתייחס לזה כמשחק, אתה אומר, אולי אני אמות. זה לא משחק, זה מסוכן. זאת אומרת שהפחד מונע ממך ליהנות מהמשחק. עכשיו, זאת אומרת, מצד שני, הפחד יוצר את הריגוש של המשחק. כי אם לא תפחד בכלל, אז בשביל מה לפרק את הפצצה? אני לא רוצה להציע לך, מה אני אגר שאני בוא אחד להתפוצץ, לא אפרק. לא למה להתאמן. אני אגר לך את הפצצה שהיא קצת צועה. לא תהנה מזה. לא, אמרתי גם, אם אתה לא מפחד למות, למה שאני אפרק את הפצצה? שאני תפוצץ, מה אכפת לי? שימה לי להתאמץ. זה ההיפוך. עכשיו, צריך פה שילובים, צריך לשלב. עכשיו, מה אני אומר? אני אומר שעכשיו אתם כזה כיוון. צריך ללכת פה על שתי אסטרטגיות. גם שכל וגם אין שכל. גם אמונה וגם אין אמונה. בלי אמונה, אין משחק. אם בן אדם כל דבר הוא רק רציני, אז הוא לא יכול להיחס בשום דבר, ואז אין שום משמעות לשום דבר, שום משמעות מוגדרת, אז הוא מחוץ למשחק, שזה לא בכך רע. כי אתה מחוץ למשחק לגמרי. הרעיון שלי הוא כזה, מה שבאדם צריך לעשות זה לשבת על הכיסא, לקחת את כל הדברים שהוא מפחד מהם, ולפרק אותם, לפרק את כל המוקשים. כאילו, אתה חי